הלחימה הזו היא לחימה במרחב מאוד מאוד מסובך. יש בו תת קרקע, יש בו על קרקע, יש בו אויב שנערך הרבה מאוד זמן להגנה בצורה סדורה. יש כאן אוכלוסייה, הרבה מאוד בתים, זה מרחב מאוד מאוד מסובך ללחימה. כשמגיעים לפוצץ מערכת כזו, כפי שפוצצתם בימים האחרונים כאן לאורך ציר טנצ'ר, משימה מאוד מורכבת, צריך להגיד, אנחנו עושים כאן פעולות שאף פעם לא עשינו. מישהו מכם עשה באימון פעולת חבלה ברמת מורכבות הזו? אני לא זוכר שעשינו פעולת חבלה ברמת מורכבות הזו. מאוד מאוד מסובכת. ברגע שקורה דבר לא טוב, וקרה לנו כאן דבר מאוד לא טוב, ואיבדנו לא מעט אנשים ונפצעו לנו אנשים, הדבר היחיד שנשאר לנו כמפקדים, למידה, למידה, למידה. לחימה ארוכה, הרבה זירות, יש לנו הרבה אתגרים. אני רואה את היכולות כאן. אני יודע היטב שזה יודע להתמודד עם כל בעיה בעזה. אין בעזה קילומטר מרובע שאתם לא יודעים להיכנס ולפרק אותו. אין דבר כזה. אחרי מה שעשיתם, לא קיים דבר כזה. אחרי מה שעשיתם, אין כפר בלבנון, אין שסם בלבנון שאתם לא יכולים להיכנס ולפרק אותו. אנחנו נשים אתכם במקומות שצריך, אתם תעשו שם את מה שצריך. מלחמה ארוכה בצד השני, נצא עם תוצאות טובות. הם עדיין בלי הראשים, אבל רואים פה את המערומים.